תמיד את הפה שלך! ילדה מכוערת, אימה בעקום. משך זונה. גנבה. תחזיר לה את הצמיד הגנבה. די! את לי, את לי, תמיד את לי. מה שלום רוחי? יותר טוב בזמן האחרון. רגועה. לא ישנתי בך. מה השמירה לבית ספר? אני לא רוצה להבין. אתה רוצה? אז איפה היית? ברוך, יש לה חלומות. היא בוכה מתוך שינה. עזוב אותי, שקרן. ברוך, מספיק! מה את באה לפה? עזבי אותה, עזבי אותה, אמא, עזבי! אומרים איכסל אוכל מלוכלכת.